אנחנו נמשיך מיד בפאנל, אז אני מתכבד להזמין אלינו את בעצם מחלת הדוקטור אורלי רונן רוטר ואת אבירם הגולן שפעם התראינו במזנון של הארץ ועכשיו כל אחד שפעם התראינו במזנון של הארץ. אה, וואלה, אני מהמרכז ב... לא, בבת ים. והיום במרכז העירוניות לתרבות ים תיכונית בבת ים ואדריכל יונתן. צהריים טובים, אנחנו מודעים לאתגר הגדול העומד בפנינו. אנחנו נשתדל שהפאנל שלנו יהיה תמציתי, קצר, מאתגר ומעורר שאלות. אז אנחנו נתחיל בזה רגע. שאני אראה לכם כמה תמונות בשביל להכניס את הנושא שלנו לסדר היום. אז זהו, היום דיבר על הרבה מאוד אמצעי תחבורה ואנחנו רוצים לסיים את היום עם האמצעי תחבורה הכי נגיש, הכי זמין, אנחנו בעצמנו. ובעצם לתהות מי הולך, לאן הולכים ומה אפשר לעשות, כמו שאור שאלה על חיפה, אפשר להפוך את חיפה להיות נגישה לאופניים, אנחנו מכניסים עוד שכבה ושואלים איך בעצם ומה צריך בשביל שהליכה תהפוך להיות אמצעי פופולרי, לא רק אמצעי מחויב במציאות כשאין ברירה, אלא ממש הבחירה. אז קודם כל מהזווית שלנו, אנחנו, אני חושבת, מסכים שאנחנו איבדנו את הרחוב, אנחנו הולכי הרגל איבדו את הרחוב. האובדן רחוב שלנו נעשה פחות או יותר ב-70 שנים האחרונות, אני משוכנעת שגם התעסקתם עם זה בבוקר ולכן התמונות האלה לא מפתיעות אתכם. השתלטו לנו על הרחוב, גירשו אותנו, כמו שאתם יכולים לראות, בהחלט גורשנו, ולא רק שגורשנו, אלא הנחלה שלנו נוכסה על ידי אחרים, או על ידי כבישים ודרכים רחבות שהולך רגל בסופו של דבר מודר מהם, כי לחצות כביש כזה באמצע היום זה משימה מאוד מאוד לא פשוטה, לא נעימה ולא נוחה, או שהרחובות שלנו נראים ככה ואז ללכת בהם זה מאתגר, זה מאוד לא בריא, ובעיקר אם אתה ילד שהאף שלך הוא בדיוק בגובה הזה, אז פחות משביע רצון. ואחד הדברים, לפחות אני מאוד מתחברת לזה, את האתר הזה הייתה ליד צבי, מי שמכיר, לפני כמה שנים, והיא בסך הכל רצתה להביע את המחאה שלה, שבסך הכל הבן שלה זה ניסה להגיע בבוקר לגן, בהליכה. הוא הצליח בסוף, אדם הוא כבר לא בגן, אבל... אז כן, ככה נראים הרחובות שלנו. יש תחרות מאוד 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 גדולה, ובדרך כלל הולכי הרגל מפסידים בה, על שטח ההליכה ושטח המדרכות. ולכן נשאלת השאלה, אבל בכל זאת אפשר. והנה, קצת הצלחות קטנות, אנחנו יכולים לראות, דרך אגב, ברוב המקרים זה ממש מהפכות. זה המדרחוב הראשון בעולם, בקופנהגן, והנה המהפכה שעשו בקוריטיבה בברזיל, ששם זה ממש היה מהלך מחתרתי, ועשו, ב-48 שעות הפכו את הרחוב הזה שהיה עורק תחבורה ראשי לזה.
כן, ועברו כמה שנים בין התמונות, ברור. צריך ראש עיר כמו שם. צריך ראש עיר, צריך מערכת שלטונית. הכל נכון, אבל כרגע בואו נסתכל וננסה להבין בכל זאת מה קרה במהפך הזה, והנה עשו את זה גם במקומות אחרים, בלי חיים מלרנר ובלי ממשל חצי דיקטטורי כמו ברזיל. אז יש לנו הרבה דוגמאות גם בשנים האחרונות. אנחנו כן יכולים לראות שניתן לייצר רחוב, שיש בו ריבוי משתמשים ולכל משתמש יש את המרחב שלו. ניתן לייצר גם הנחיות ואולי הסדרים תחבורתיים שונים, כמו למשל זה. ויש למשל בגרמניה, יש רחובות שמראש יש עדיפות להולכי רגל ולא מדרחובים. גם בתל אביב עכשיו יש רחוב ממוטל תנועה ראשון. אז זה לא שאי אפשר, וכל המחשבה הזאת גם מתחילה לבעבע ברמת הממשלה. זה מתוך התוצרים של המטה הלאומי לעירוניות, שהובל על ידי משרד השיכון ויצר סל כלים לעירוניות, וכן, בתוך התהליך הזה, הנושא של הליכתיות זוהתה כאחד משבעת העקרונות המחוללים עירוניות. אין ספק שעיר שבה ניתן להגיע בהליכה של עד רבע שעה לכל השירותים והצרכים היומיומיים, תהיה עיר מיטיבה. אז איך עושים את זה? איך מגיעים? זה, לאלו מכם שלא מכירים, זה כלי שנקרא Walk Score, ומה שעשיתי פה פשוט ניסוי. זה, המאגר נתונים שלו על ישראל הוא עדיין לא מספיק מפותח, אבל הוא כן נותן מקום, אז אתם יכולים לראות פה, זה רחוב בלפור בתל אביב, וזה רחוב בלפור בראשון לציון. תעשו את הניסוי, זה נורא נחמד, לשים פשוט אותו שם רחוב ולראות איך הוא בערים שונות. אתם יכולים לראות כמובן שבתל אביב, שמקבלת את הציון 92, 100 זה הכי גבוה, 92, לעומת ראשון לציון שמקבל את הציון 60. הפרמטר הזה בוחן את הרחובות על פי ההליכתיות שלהם, עד כמה הם נוחים וזמינים להליכה. אז זה הפתיחה קצת... אז... לא, כי זה ממש כאילו... כאילו דיברנו מראש. קוראים לזה ווקסקור, תסתכלו. לצערי, זה עדיין לא מספיק מדויק לגבי ישראל, אבל שווה מאוד להסתכל על זה, זה כלי באמת יוצא מן כלל. כן, זה לא רק שכאילו דיברנו מראש, אבל באמת דיברנו מראש, ואנחנו מוציאות בימים אלה מכון פורטר, יחד עם המרכז העירוניות וביחד עם משרד השיכון, עם אותם אנשים שבאמת הובילו את העניין הזה של העירוניות, אנחנו מוציאים קול קורא לסדנה שתעסוק במודלים של העיר ההליכתית. ועל מה אנחנו מדברים בעצם? אני הקשבתי לחלק מההרצאות כאן היום, והרצאה שנורא עניינה אותי זה של ראש עיריית זיכרון, כי הוא דיבר על העניין של האזרחים בעיר. אז כל אחד מאיתנו, כל אחד משלוש הצלעות האלה שיואב לרמן הצטרף אלינו בתור יועץ, כל אחד מסתכל מנקודת המבט שלו על העניין של העיר ההליכתית. ואני רוצה טיפה להרחיב מה זה העיר ההליכתית בעיניי, אבל נקודת המבט שלנו במרכז לעירוניות מדברת על האזרח של העיר, לא על תושב העיר, הוא לא רק יושב בעיר, אלא הוא אזרח העיר. אזרח העיר במובן העמוק ביותר של הדמוקרטיה העירונית. האדם שבעצם נשכח, זאת אומרת, בכל התמונות הדרמטיות האלה שאורלי הראתה, וזה ממש, זה כמעט פרופגנדה, כי מראה לכם בשחור לבן את העיר המגילה הזאת עם עם המכוניות, ואז בצבעוני, מואר ויפה, וזה יפה, זה פרופגנדה שכמובן אהובה עלינו. בכל התהליך הזה של דריסת ההליכתיות בעיר והגניבה של העיר מן מהולך הרגל, בעצם מה שנדרס פה זה המקום של האזרח. זאת אומרת, המכונית שבהרבה מאוד מקרים פשוט רק עוברת בעיר. היא לא מתייחסת לעיר, היא לא חלק, היא לא בעלת עניין בעיר,
היא נעשתה הרבה יותר חשובה מאשר הולך הרגל, שהוא בעצם אזרח העיר, והעיר הייתה אמורה להיות לכבודו. היא אמורה בעצם להיות הביטוי שלו, הביטוי הפוליטי אפילו שלו, בוודאי שהביטוי התרבותי שלו. אז כשאני אומרת תרבות, הרבה מאוד מדובר פה והרבה מאוד הזכירו, בעיקר בחור מה-Car to Go, שאת הישראלים נורא קשה לשכנע לוותר על הרכב. Wrong answer. זה לא נכון שאת הישראלים קשה לשכנע, לישראלים לא ניתנה שום אלטרנטיבה. זאת אומרת, זה אי אפשר לבוא לאדם ולהגיד לו, תשמע, תוותר על הרכב, ואז מה? נגיד שהוא גר ליד בית יהושע, ויש לו עכשיו תחנת רכבת, והוא מגיע מבית יהושע, הוא צריך להגיע לתל אביב לעבודה. אוקיי, אז כבר יש לו תחנת רכבת. ובבית יהושע היה פעם מגרש חניה כזה, הוא נהיה כבר חצי מושב, כבר נהיה מגרש חניה, וגם הוא מפוצץ. אז כל האנשים באים עם המכוניות שלהם, מכנים ועולים על הרכבת בבוקר, מגיעים לתל אביב, אוקיי, ומה מכאן? מוניות. מכאן מוניות, מכאן זה, מכאן זה. כל מיני, הראש היהודי ממציא לנו כל מיני פטנטים שכאילו אנחנו בכלל המצאנו את התחבורה. כשאת הדבר הכי פשוט, שזאת התחבורה הציבורית שידועה בכל העולם המערבי, door to door, זאת אומרת שאדם יכול לתכנן, אני יוצא בשעה 8, אני צריך להיות בשעה 8:45 בעבודה, אז אני יודע שאני הולך 10 דקות אל הרכבת, מהרכבת יש לי רכבת תחתית או רכבת קלה או אוטובוס מצוין שמגיע א', ב', ג', עם העדפה לתחבורה ציבורית, ופה ושם אני אלך עוד 5 דקות או עוד 7 דקות, אני יודע מתי אני אגיע לעבודה. אז יש כל מיני המצאות במקום זה. ההמצאות האלה שוב לא מתוכננות כדי שהאדם יוכל לנהל את חייו בעיר, ואז זה יוצר הכל חוץ מעירוניות טובה. הכל חוץ מעיר שבה אנשים יכולים באמת לפגוש את זה, את זה, להכיר זה, את זה, ללכת. עכשיו כשאנחנו מדברים על תרבות, תרבות הליכה היא דבר הרבה הרבה יותר רחב מאשר פשוט ללכת לעבודה או ללכת לגן. ברור שהעניין של ללכת לגן וללכת לבית ספר, בלי להתרפק על נוסטלגיה שבה באמת אני זוכרת איך היינו הולכים לבית ספר, מקשקשים בדרך, וכן הלאה, זה היה אחת החוויות הכי חשובות, וחוזרים מבית הספר ברגל. אבל הדבר הזה היום בעולם מודעים לכך שצריך להחזיר את ההליכה לבית הספר, לגן וכולי. למה? כי הילדים נעשים שמנים נורא, לא בריאים, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, ההיבטים של ההליכה הרבה יותר מורכבים מאשר זה שפשוט נחסוך או יהיה לנו פחות זיהום וכולי. יש לזה המון המון היבטים, אני רק נוגעת בהם בקלות ככה בקצה המזלג. אז אנחנו בעצם רוצים להגדיר את מודל העיר ההליכתית, וזה מחזיר אותי להרצאה על זיכרון. למה? כי מה שאמר ראש העיר מאוד מצא חן בעיניי, הוא אמר, תפסיקו לדבר רק על הערים הגדולות. לא חוכמה, אורלי בעצם, אנחנו יודעות את זה, להגיד תל אביב זוכה ב-90. תל אביב תוכננה כעיר גנים, רחוב בלפור, הוא רחוב מאוד מוצל, מאוד נעים, עם מדרכות סופר רחבות שאין במקומות אחרים. ברור שברחוב בלפור, אם אני גרה לא רחוק משם, אני אלך ברגל. אבל ברחוב בלפור, בראשון לציון, אני מציעה שתסתכלו, השמש קופחת ואו יש רוח וכן הלאה וכן הלאה. אין גם מאיפה להגיע לאיפה. זאת אומרת, זה לא באמת עיר. אז לכן, למה לי ללכת ברחוב בלפור בראשון? לאן אני אגיע שם? אם אני צריכה לעבור בכלל את הכביש, יש לי באמצע איזה מין גדר כזאת שזה מסכנת את חיי, כי עשו גדר כזאת כדי שהמכוניות לא יעלו זו על זו בשני הכיוונים. אז אנחנו שואלים, מה זאת העיר שנוחה ושטובה? מה העיר ההליכתית? אנחנו חושבים גם על המקומות היותר קטנים, כי אנחנו יודעים שרוב הערים בישראל אינן תל אביב. ולכן צריך לראות כל עיר כפי שהיא, עם התושבים שלה, עם הצרכים שלה, עם היכולת התכנונית בכלל. כי הרי בסופו של דבר עיר שמתוכננת מוריש ערוצים מערב, ברבק שלכם עכשיו לעשות ממנה אורך ובלסיטי, זה יהיה חתיכת פרויקט, אז בואו קודם כל נראה את ראשון לציון מזרח, מה אפשר לעשות שם כדי להחיות את הדבר הזה שהיה פעם באמת עיר קטנה, אינטימית ויפה. בואו נראה
איך עושים מודלים כאלה, וכל עיר צריכה לעשות בעצמה את המודל שלה, כי כל עיר מכירה את עצמה, ולכן הדוגמה של זיכרון הייתה כל כך טובה, כי זה בא מבפנים, זה בא מהאזרחים של העיר, והעירייה אמרה, אוקיי, אני עובדת איתכם. ועכשיו לסיום, ולפני שאני מעבירה ללמתה, השאלה, מה זה בכלל ווקבל סיטי? גם לזה יש כבר תשובות בספרות, ואני מפנה אתכם בעיקר לאחד האנשים המעניינים ביותר בתחום הזה, ג'ף ספק. ג'ף ספק הוא מתכנן ערים, שהוא כתב, הספר הראשון שהוא כתב היה Suburban Nation, שהוא הגדיר את המחלה הנוראה של ארצות הברית, שנעשתה כולה אומה של פרברים, וזה באמת היה הדבר שישראל, למרבה הצער, הכי השפעה ממנו. אמרנו, זה נהדר, נהיה כמו אמריקה, נבנה בראש העין, בראשון, בזה, וכל האנשים איכשהו ינהרו בבוקר לתל אביב, רק לא באוטובוסים כידוע. כל אחד, כל משפחה צריכה שתי מכוניות, לפעמים אפילו שלוש, כי הילד המתבגר צריך גם בערב לצאת או להגיע בעצמו לאיזשהו מקום וכן הלאה, ואז כולנו נוהרים כל הזמן במכוניות. ג'ף ספק סימן קודם את זה, ואז הוא אמר, בואו נתכנן את העיר ההליכתית. וג'ף ספק, כשהוא עושה את זה, הוא מתיישב בכל עיר שמזמינים אותו וגר בעיר הזאת במשך שנה, ומשם, עם התושבים, עם אזרחי העיר, עם העירייה, עם המתכננים המקומיים, ואחרי שהוא מכיר את העיר, אז הוא מתחיל לתכנן את התחבורה הציבורית, שבעצם זה מין מעגל כזה. בגרעין, בפנים יש הולך רגל, מסביב יש אופניים, תחבורה ציבורית, מעגלים, מעגלים, במעגל הכי חיצוני, אולי, אולי תהיה מכונית, שממילא לכל המעגלים הפנימיים היא לא יכולה להיכנס. תודה רבה. אז לפני שג'ף ספק יגיע לארץ, וכנראה שאנחנו מביאים אותו, ניתן ליונתן לעשות את החיבורים. כן, טוב, נתנה לי הזכות המפוקפקת של להיות הדובר האחרון, אז אני פשוט אקח את זה, את הזכות הזאת, ולהיות זה שמסכם. הייתי פה מההתחלה. אני גם, בגלל שאין לי שום טייטל גדול מאחורי, אני קצת אספר לכם על עצמי, אז אני 30 שנה כבר הולך ללא ליווי, 20 שנה רוכב באופניים, ומאז שרכשתי את שתי היכולות האלה, ככה אני מתנהד במרחב. אני כמעט לכל מקום מגיע בשילוב של אופניים ורכבת, אם אין ברירה אז אוטובוס, ואם אין ממש ברירה אז מונית, ולפעמים אני גם שוכר רכב. אבל טוב, אני רוצה לספר לכם עוד כמה דברים שעשיתי, אבל מאז 2016 אני עצמאי ואני גם מנסה להיות מסודר, אז בדקתי היום בבוקר מה היו הוצאות הרכב שלי בשנת 2016. שמח להגיד שזה 3,399 שקלים. אלה היו הוצאות הרכב שלי, שזה כולל תיקונים של אופניים, נסיעות ברכבת, באוטובוס, מוניות שירות וכו'. זה פחות מ-300 שקל בחודש. אז אני חריג... אבל ממש לא גזרו לך את האופניים במהלך השנה האחרונה. לא, אני מעלה אותם, אבל... אז אני קצת חריג בסטטיסטיקה, אבל תדעו שזה קיים וזה אפשרי. אני לא כללתי על את הביטוח אובדן כושר עבודה שהרגשתי שאני חייב לעשות, כי אין לי תשתיות בטוחות לרכיבה באופניים. אז השאלה אם אני דוגמה אישית, אני לא חושב, זה איזשהו אופורטוניזם מחושב וניהול סיכונים אישי שלי. אתה רק דוגמה אישית. מה? אתה רק דוגמה אישית. כן. עכשיו, המושב הראשון בעיניי, אני חייב להגיד, אותי באופן אישי הוא מאוד יש, ויצאתי ממנו בתחושה שאין על מי לסמוך. ועכשיו אני אספר לכם קצת מה עשיתי בשנים האחרונות. אני עשיתי, תואר ראשון למדתי פה בתל אביב, באוניברסיטה הזאת. את התואר השני שלי כבר למדתי בלונדון, תואר בתחבורה עירונית. זה מסלול חדש, משלב את הנושא של תכנון ערים ותחבורה, שתי דיסציפלינות שנלמדו בנפרד, והיום מבינים שחייבים לחבר אותם כדי לפתור את הבעיות של הערים. והזכות ללמוד בלונדון היא הייתה בעיקר הזכות להכיר את רשות התחבורה המטרופולינית של לונדון. עכשיו, זה נורא כיף להגיד, בואו ניקח דוגמה מלונדון, והשאר זה גורם לכולם להפסיק להקשיב קצת, כי מה, איך אפשר להשוות בין ישראל ולונדון, תל אביב ולונדון? אז כמה עובדות מעניינות, מספרים, לונדון רבתי, בשטח שלה היא זהה בגודל של, לגודל של מטרופולין גוש דן, 1,500 וקצת קילומטר מרובע.
האוכלוסייה שם היא כבר עברה את ה-8 מיליון, וגם מדינת ישראל. הקצב בניית דירות חדשות, תכנון של דיור חדש, הוא מעל ל-100,000 יחידות דיור בשנה. בלונדון רבתי, מזכיר קצת מספרים שפחות מדינת ישראל שואפת להגיע אליהם. כלומר, אנחנו מדברים על מדינת ישראל בשטח של מטרופולין גוש דן. מטרופולין גוש דן מכיל כמעט חצי מאוכלוסיית ישראל, זאת אומרת שאנחנו בערך חצי מלונדון. כלומר, אנחנו יכולים להגדיל, לגדול ולהיות לונדון. יש לנו גם בעצם את החצי מהפוטנציאל נגישות של לונדון. עכשיו, למה חשוב לדבר על לונדון? כי הפיצול נסיעות בלונדון הוא מאוד מאוד שונה מפיצול הנסיעות של מדינת ישראל ושל גוש דן. אנחנו מדברים על פחות מ-25% נסיעה ברכב פרטי. רוב התחבורה, את רוב הנוסעים, נוסעים אוטובוסים. הטיוב שאנחנו כולנו אוהבים לדבר עליו, הרכבות תחתיות, הם נתח יחסית קטן, הם פחות מרבע, ויש את הרכבות האזוריות שהן מובילות מחוץ ללונדון אל המרכז. אבל לונדון זה מקום שכבר החברים שלי הסטודנטים, לרובם לא היה רישיון נהיגה, כי הם לא, הצורך הזה לא התעורר אף פעם. אז אנחנו כן, אני מאמין שאנחנו באמת יכולים להתקרב לשם, וגם יש תוכניות אסטרטגיות, משרד התחבורה מדבר על יעד פיצול נסיעות של 40% לתחבורה ציבורית, ואפשר להתווכח אם זה מספיק, אם זה אפשרי בכלל. אני חושב שזה אפשרי, אבל בגלל שאני התייחסתי למושב הראשון, אני רוצה לדבר על הנושא של הממסד שעומד מאחורי זה. וקצת לספר לכם על רשות התחבורה הזאת של המטרופולין של לונדון, שבעצם מרכזת תחתה גם את ההפעלה של קווי השירות, כלומר קובעת את המסלולים, היא אחראית על יותר מ-20,000 אוטובוסים, היא אחראית על הפעלה של כל הרכבות שמגיעות מבחוץ ללונדון ברגע שהן נכנסות לתוך העיר, אחראית גם על קווי הטיוב, אחראית גם על האופניים, להשכרה, אחראית גם על רישיונות של מונית, כמובן על המסופים, אבל מעבר לכל התפעול הזה, היא הגדירה משהו אחד מאוד קטן שמשנה את הכל. והדבר הקטן הזה הוא שלא תהיה דירה שהיא במרחק של יותר מ-400 מטר הליכה לתחבורה ציבורית. זה משנה את הכל. כי ברגע שככה מסתכלים על המרחב, הם מפו את כל הכבישים שבעצם צריכים לעבור בהם אוטובוסים. ואותם כבישים הם לא שייכים לאף עירייה, לונדון מורכבת מ-32 עיריות קטנות. הכבישים האלה שייכים לרשות התחבורה המטרופולינית. היא מחליטה על הרמזור, היא מחליטה על התמרור, היא מחליטה על המהירות ועל החנייה לאורך הכבישים האלה. זאת אומרת שיש הרבה מאוד כבישים שהם אך ורק תחת אותה רשות, והיא יש לה את כל הסמכויות לאכוף ולקבל החלטות. וכל יתר רחובות הם באמת רחובות יותר מקומיים. שכמובן, שמי שאחראה עליהם זה אותה עירייה מקומית. עכשיו, אנחנו נמצאים פה במצב שיש לנו משרד תחבורה אחד והרבה הרבה רשויות, ואנחנו מתעסקים עכשיו בנושא של הרשויות. ההמלצה שלי אליכם, אל הרשויות, אל אנשי הרשויות, תזרקו את האחריות. אל תסכימו לקבל את האחריות על הדברים האלה. ותקראו להקמה של רשות תחבורה מטרופולינית. כי בלי רשות תחבורה מטרופולינית שיהיו לה את כל הסמכויות, שתהיה לה את הראייה הכוללת, כי הרי במרחב צפוף כמו גוש דן אין שום משמעות להבדלים המוניציפליים בין גבעתיים לתל אביב לרמת גן, זה בכלל לא משנה, כי אף קו שירות לא עובר בין שלושתן. אז זה משהו שהוא קריטי, כלומר, הצורת השלטון. התכוונתי לדבר גם על נושא של תחנות רכבת וכו', אבל אני לא אכנס לזה. דבר אחד, כן קטן, כל ההתייחסות לנימבי של מסופי התחבורה, אספר לכם, מה קורה בלונדון, בעצם יש המון מסופי תחבורה בלונדון, אבל אף אחד לא מתייחס אליהם כאל נימבי. בעצם מסופי התחבורה אלה המרכזים השכונתיים, האזוריים, איפה שכולם מגיעים אליהם בכל מקרה, ממקמים אותם בכוונה במקומות הכי נגישים בעיר, וכשאתה המקום הכי נגיש בעיר, זה אומר שיש הרבה תנועה שעוברת דרכך בכל מקרה, זה אומר ששם גם מתמקמות חנויות, ושם אנשים באים לעשות קניות ולבלות בערב, ושם גם מצליחים למצוא את המקום שבו תהיה המסוף של התחבורה המטרופולינית, של האוטובוסים, של המפעילים. זה פשוט, ברגע שהרשויות המקומיות יחבקו
את המסופים וירצו אותם במקום נגיש ויבינו שיחד עם נגישות ועם הכוח של נגישות מגיעה במרחב יבואו גם שימושים סחירים ויבואו חנויות ויהיה עירוב שימושים, המקום יהיה פעיל ולא כולם רק השתגרו לעבודה בתל אביב וחזרה כי אם זה תהיה נקודת ההנחה של מתכנני התחבורה של משרד התחבורה שכולם רוצים להגיע למרכז המטרופולין ולחזור בערב לישון במקום די משעמם אז שום דבר לא ישתנה ושורת סיכום, אני מצטער מראש שהיא הולכת להיות קצת פסימית אני חושב שהולך להיות הרבה יותר גרוע לפני שהיא יותר טוב אבל אני בטוח שיהיה לנו את הפוטנציאל שיהיה הרבה יותר טוב תודה רבה. אין לי מה להוסיף, אז תודה רבה. ותזכרו שהוא אמר שגם יהיה טוב. תודה לחברי הפאנל האחרון האמיץ שהפסיקו אותנו כאן גם בשעה כזאת. תודה לכולם שבאתם. נתראה בכנסים הבאים. תודה רבה.